בוקר טוב, ברוכים הבאים לערוץ, יום חמישי בבוקר, ואני פה בסוכנות עם הקוב שלי. והיום יום מיוחד, אחרי שנה שאני עם הקוב, ועם כל ההרפתקאות שעשינו, הגיע הזמן למשהו חדש. עד הפעם אחת שאני אהיה פה עם הקוב, אני משאיר אותו פה, וקונה אופנוע חדש. השנה הזאת הייתה שנה מטורפת, עשיתי פה דברים מדהימים, אם אתם עקבים בערוץ, אם לא, אני אשמח אם תעקבו. עשיתי ראלי וג'יונות ואינדורו ובטיולים ארוכים, היה מדהים, האופנוע הזה היה פשוט היה מדהים. נתן לי חשק לעשות עוד, ולפני כמה שבועות עשיתי חיבת מבחן על השרקו 250 שהעיף אותי, אופנוע מדהים, והחלטתי באמת שאני רוצה להגיע לשלב הבא, להתמקצע בנהיגה שלי, ברכיבה שלי, וגם לעשות דברים הרבה יותר מגניבים. אז באמת החלטתי לקנות את השרקו 300, ואם כבר אז כמו אופנוע חדש וכמו שצריך ומה יהיה מגניב. בוא נראה אותו, הוא פה בפנים. בעיניי, על איזה קרוב, מה אני מדבר? המכלית כאלה של 890 ומטר יותר, יש לנו שני קבל מפתח, נגררי סולו. כדי לשלוף את הזה, משחררים את הבורג הזה קצת, מוציאים את הפין וזה נשלף. אותו דבר להכניס, לא סוגרים חזק. שמים את הפין וזה הסיפור. את זה אנחנו צריכים הלאה למנסה. זה חייב להיות באוטו. רוצה אותך שוטר או בטסט או מה, אז אני שם לך אותו פה למטה. מעולה. ותקווה שהוא לא יריש. אוקיי. עכשיו לגבי המנסה. שוקל 18 קילו ומשחילים אותו לפה עד החור. במקום הפין הזה יש לקנות פין מנעול, זה עולה 50 שקלים בכל טמבוריה. זה פין 12, אני אתן לך את הקישור לזה, אוקיי? ואז זה סגור. שמים את הפין הזה, אין לו תפקיד בחיזוק, הוא רק לביטחון הפין הזה. שמים את זה, סוגרים את הבורג עם המפתח קצת, לא מלחמה, גם אם זה מתנדנד קצת שום דבר. עד כאן הבור? כן. כדי להעמיס את האופנוע, אנחנו נעשה את הכל כמו כדי להעמיס את האופנוע, פותחים פה אחד, פותחים שתיים, מוציאים את זה, זה רמפת עלייה. פה יש לנו מקום לשים את זה, אין מקום, אבל זה מתלבש פה. מעלים את האופנוע ביד, בלי להניע אותו, הגלגל יורד לפה. מכל בולם, מוצאים את הבולם, רצ'ט אחד לפה, הבולם השני רצ'ט לפה. ברגע שחיזקת זה ברזל. רצ'ט שלישי מעל הכיסא, מפה לפה. אוקיי? כשאני רוכב עם זה, לפני זה, כולם עושים גם, מחברים את הרצ'טים, שמים אותם על המכל דלק. עליתי עם האופנוע, אפשר לקחתי רצ'ט תיק, כי העניין הזה לחבר, אתה צריך להחזיק אותו. ככה זה הולך צ'יק צ'ק, כמה פעמים אתה מתאמן וזהו. ומחזירים את זה למקום. צריך להכין עוד לוחית, כי כשהאופנוע נמצא הוא מסתיר את המספר של האופנוע. אוקיי, פה יש שגם, וזה צריך להיות שמאל. אם זה בצורה כזאת זה לא ייכנס, זה צריך להיות איזה תיק כזה, שמים למטה, מרימים את המכסה, שמים אותו ומסובבים את זה. זה הכל. ימינה? ימינה, כן. אותו דבר פותחים, וזה צריך להיות על הכיסא. על הכיסא. כרגע אנחנו שמים אותו פה, עד שיהיה אופנוע. אתה יכול לשים ככה, זה לא נפתח, זה בסדר. וזה כל הסיפור.
בוקר טוב, אז אחרי שבוע וחצי, חשבתי את האופנוע לטרייד ושמתי את המתקן על האוטו, אני פה עם ליאור, לקבל את האופנוע החדש שלי, השרקו 300, 4 פעימות. ליאור, בוא תסביר על האופנוע מה... בוקר טוב לכולם, לכל הצופים שמתעניינים. מה קיבלתי על האופנוע, תוספות? יש לנו פה פנינה מוטורית שקוראים לה שרקו 304 פעימות. אחד האופנועים, אם לא האופנוע 4 פעימות הכי מגניב שיש. קצר, קליל, מאובזר טופ, הוא מגיע מערכת פלטה של הקרפוביץ', חישוקי אקסל, צמיגי משלן מדיום, ונטה, מגן גחון. עכשיו ניגע ספציפי בהתאמות שעשינו פה לאיציק והבקשות שלו. אחד, קודם כל שמנו לו פה מגביהי כידון. נכון, אוקיי? ברוך השם לאיציק לא חסר גובה, אז בשביל להתאים לו את הכידון הרמנו לו במקסימום שיש לנו עם... הבנתי שהמגביהי כידון הם בכלל משהו סטנדרט של שרקו, שהם כאילו מגיעים... כן, יש לך מספר מידות. הדבר הזה, כן. בדיוק, יש מספר מידות. שפשוט במקרה שלך, בגלל שאתה מאוד מאוד גבוה ויש לך ידיים ארוכות, אוקיי, אז שמנו פה את הגובה המקסימלי. כמובן ניתן להגביה עוד על ידי החלפה של כידון ועוד כל מיני פתרונות אחרים, אבל התמקדנו במינימום ולא להשתולל עם זה, מסיבה מאוד מאוד פשוטה. אתה עוד לא יודע מה יהיה לך נכון יותר. נכון. אוקיי? הבזרנו את האופנוע עם מגני ידיים של ברקבאסטר, VPS, שלדעתי הם אחד המגינים המוצלחים ביותר שיש, אוקיי? ובגלל שלאופנוע יש צמיגים של מישלן, הכנסנו פה בפנים מוסים של מישלן, כי זה עובד הכי טוב, זה הכי רציני והכי מקצועי שיש, אוקיי? בנוסף, אופנוע מגיע עם ונטה, מגן גחון עם מגן לינק. לא, משהו שגם הוספנו, מגן לינק. נכון, לא, זה יחידה אחת, זה מגן גחון. נכון, אבל זה לא מגיע בסטנדרט, החלפנו את זה עם המגן לינק. בדיוק, הוא מגיע, יש מגן גחון שהוא דק יותר, והוא גם לא מגן על המשאבת מים. המגן הזה הוא מגן עבה יותר, משופר, שהוא מכסה גם קצת על המשאבת מים, ובנוסף הוא מחובר עם מגן לינק, שהוא עוזר בעמידה כנגד מכות, בעיקר ברכיבה בסלעים, ומי שממש ממש מאתגר את האופנוע. זהו, מבחינת האופנוע. בואו ניתן פה איזשהו הסבר על האופנוע. דרך אגב, אני גם ביקשתי להשאיר את... אני יודע שזה מצחיק, אבל... אני התעלמתי מזה. נכון, אני ביקשתי להשאיר את המפתח. עכשיו בואו ניגע באופנוע כאופנוע. מפות. רואים את הכפתור הזה? הוא נמצא מתחת לכפתור סטארטר. בסדר? כשהידית הקטנה הזאת היא מכוונת רחוק מידית מצרת, זה המפה היותר חלשה. נכון. כשהידית מכוונת לידית מצרת, זו המפה החזקה. זאת אומרת, זה לא המצב החזק, זה המצב הנורמלי של המנוע. זה גרסה יותר מוחלשת. מה המטרה של הגרסה יותר מוחלשת? אופנוע יפרפר פחות, הוא ידע לייצר אחיזה בתנאים קשים יותר. הוא גם כמעט ולא מרים גלגל במצב הזה. זאת אומרת, בעליות טכניות, עם עיבודי אחיזה, אפשר לנוץ את הגז עד הסוף, אוקיי? ופשוט המנוע יותר חלש משמעותית, הוא פשוט פחות מרים את הפרונט שלו. לוח שעונים, אוקיי? שאם ניתן לו כאן איזושהי סקירה שתוכל לראות, אוקיי? אודו, זה הקילומטרז של האופנוע, האופנוע כרגע עם 2 קילומטר, אנחנו רוכבים על האופנוע לפני המסירה בשביל לבדוק את האופנוע לתקינות כל המכלולים. ART, זה השוט מנוע של האופנוע, אתה רואה כמו יש לך פה 8 דקות על הלוח שעונים. אני חייב אותך על 8 דקות. אין שום בעיה, אם אתה רוצה פעם באה להתאהב אחד, אנחנו רוצים שעתיים. נעשה לך את ההרצה. מהירויות, מהירות ממוצעת, מהירות מקסימלית, אוקיי? ואם אנחנו פה מדפדפים במניו, יכולים לראות שעון שצריכים לכוון אותו עדיין, מד מהירות, אוקיי? הדיסטנס, 1, 2, אוקיי? פשוט, אין פה משהו יותר מדי מורכב. מבחינת האופנוע, דלק, 95, בסדר? 9.7 ליטר נכון. מיכל. נכון.
אוקיי? מבחינת הבדיקות הקבועות, זה בדיקה של גובה שמן בעינית, העיקר שרואים פה שמן בעינית, כרגע אופנוע מוטה על הצד, אז לא רואים את זה, אוקיי? השמן ששמים פה זה ליטר שמן, שמן סינתטי מלא, אוקיי? פילטר אוויר. מ-2025 שרקו עשתה שינוי במבנה של הקופסת אוויר, אז אני אציג איך פותחים את הפילטר אוויר, איך מוציאים אותו, מה צריך לעשות בשביל לנקות אותו, אוקיי? ורגע שנייה לפני זה ניגע בעוד דבר, אנחנו פשוט מתכופפים פה לאזור הזה, זה עניין של המכל התפשטות. בשרקו מערכת המים היא מערכת סגורה, עם מכל התפשטות. במכל התפשטות הנוזל הוא בגובה הנמוך. ברגע שהאופנוע חם, במקום להשפריץ את המים החוצה, אוקיי? כשאין מכל התפשטות, אז המים נדחפים לפה, גובה מפלס המים עולה. ברגע שהמנוע מתקרר, הוא מושך את המים, זאת אומרת, זה מערכת שלא מצריכה התעסקות בלהוסיף מים ברדיאטור, בגלל שיש מכל התפשטות, זה מערכת סגורה. בואו נעבור לקופסת אוויר. כמו שאתם רואים פה את הקופסת אוויר, רשום פה פול, זה למשוך את המכסה החוצה, אוקיי? יש לנו פה את מסנן האוויר. בשביל להוציא את מסנן האוויר, פותחים את הידית, שולפים אותו החוצה. אין יותר פשוט מזה. בואו תסתכלו בהזדמנות זו שהמצבר יושב כאן ממתחת. בסדר? מעולה. המצבר נמצא למטה בשביל לייצר מרכז כובד הכי נמוך, נמצא למטה, זה מצבר ליתיום. את המסנן אוויר מפרקים מהתושבת שלו, מנקים את המסנן כמו שכולנו יודעים, כולנו מכירים, אוקיי? ומייבשים אותו, אחרי שמסיימים לייבש אותו, מחזירים אותו בחזרה. יש לו שתי שיניים, צריכים לשים לב ששתי השיניים נכנסו למגרעת שלהם, אוקיי? רואים, אפילו לא הייתי צריך להסתכל על זה. בודקים שזה באמת במגרעת, סוגרים את זה, המסנן בפנים, פשוט ולעניין. לגבי סגירה חזרה של המכסה, הנושא הזה קצת יותר מורכב, זה חלק מעניין של להתאמן ולעשות את זה. לשים לב, יש פה את הלשונית שנכנס פה במגרעת, אוקיי? עכשיו יש לנו פה, ברגע שאנחנו מכניסים את זה פה, אנחנו צריכים להכניס פה או את הלשונית הזו, לשונית הזו, אוקיי? זה מצריך קצת כיפוף פנימה, אוקיי? ויש פה את הלשוניות האלה כאן שצריכים לדחוף אותם בפנים. מכסה נסגר. אחרי כמה פעמים שמתאמנים על זה, זה נעשה מאוד מאוד בקלות. איך מוציאים את הכיסא? דרך אגב? הכיסא לא יוצא. הוא לא יוצא. גמרנו. אם בדגמים הישנים היה פה פותח כיסא, כי המסנן אוויר היה פה מתחת, היה פה כל מיני מערכות חשמל, נכון, להיום כבר לא צריך את זה, אוקיי? אם כן רוצים להוריד את הכיסא מסיבה כזו או אחרת, יש ברגים בצדדים, כיסא נשלף החוצה. בזה סיימנו את ההסבר על האופנוע. מעבר לזה, אופנוע כמו כל אופנוע אחר, קלאץ', הילוכים, ולתת בגז. בדיוק. מגניב. ברגע שאתה עושה את התצובה הזו ככה, עכשיו אתה יכול, שים לב, מפתח. וואו, איזה כיף. באמת פעם ראשונה שאני עליו ואני מתניע אותו. וואו. אז להגיע פעם ראשונה עם אוטו, עם הממצא המדהים הזה של סולו, באמת מומלץ. צריך מאוד להתרגל, לנסוע איתו ולפתוח בו, אבל הוא סבבה. אני עכשיו באתי פה לבור בשביל להתרגל לאופנוע. וואו, יש לו מלא כוח, מרגיש שיש לו מלא כוח.
כבר קולט הגדית הילוכים נמוכה. כן, הגדית הילוכים נמוכה לי. וואו, כמה כוח יש לו. מה זה, אתה חלש רגע? לגל אליו. וואו, איזה כיף. שרקו 300. אני כרגע על המפה הרגועה והוא מלא כוח. ערן בא לקחת אותי ולא הבין איפה אני. לקח לי מלא זמן להתרגל פה להוריד את האופנוע, לפרוק את האופנוע, להתלבש. בדרך כלל אתה מגיע רכוב. אתה נוסע בתוך הספייס הזה כאן, אתה יוצא פה בסיבוב הזה. זה לא רע הדבר הזה. זהו, אז אני אסיים את הסרטון מהבור בחדרה. שאתם רואים, החבר'ה עדיין מתאמנים. היה מאוד חשוב להגיע לפה ולראות את האופנוע ולהבין איך האופנוע עובד ומה הוא יכול לעשות. באמת, אופנועים מדהימים. אז תודה פה לרן שלקח אותי והדריך אותי. זהו, אני אסיים פה עם... אם אתם יכולים, נשמח אם תירשמו לערוץ. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.